הדוברת הראשונה שלנו הערב היא פרופסור נורית דוברין, חוקרת, סופרת, מורה, מרצה, פרופסור אמריטה בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב. פרופסור דוברין ממובילות בחקר הספרות העברית, גולת הכותרת היא סדרת ספרי המחקר הספרותי קריאת הדורות. נורית דוברין תדבר על ספר השירה הראשון של יאיר בן חיים, דורש שירה, שם ההרצאה מילים אין מספק. השני, כותרות המדורים ומשמעותם. השלישי, חשיפה והסוואה. הרביעי, הלא השירי. והחמישי, תל אביב בשירים. אבל מכיוון שהליין אף הלחיץ אותי, אני אדבר רק על שניים מתוכם, ואני מקווה שדבריי יתפרסמו במלואם. כפי ששמעתם, כותרת דבריי, מילים הן מסווה. זה ציטטה מתוך הספר דורש שירה בעמוד 13. הרצון הראשוני המתעורר עם קריאת שיריו של יאיר בן חיים הוא לצטט מהם כמה שיותר. לצטט ולא לכתוב עליהם. לצטט ולא לנסות לפרשם. האמרה השיר גדול תמיד מכל מפרשיו, הולמת במיוחד את שירתו. אחרי כל הפרשנויות, המסקנה היא, חידה היא ותהי לחידה. בשירים נעשה מאמץ גדול לחשוף, אבל גם לחסות. לגלות ובה בעת להסתיר. לפרש ובאותו זמן גם לעמעם. לבטא ולהסתייג. בעת ובעונה אחת. עכשיו אני עוברת לסעיף הראשון, שהוא הסעיף השלישי. הסעיף הראשון בהרצאה. קראתי לזה חשיפה בהסוואה. הספר דורש שירה הוא ספר חושפני מאוד, אף על פי שבמבט ראשון אולי אין הוא נראה כזה. ככל שהשירים יותר מופשטים, מוכללים, נטולי רגש כביכול, כך מתגלה בהם בקריאה מעמיקה יותר המאמץ האדיר לנטרול הרגשות ולהסוואה כבדה של ההתרחשות הפנימית האמיתית. בקריאה ראשונה נדמה שאלה שירים המעמידים פנים כאילו הם שירים סיכומיים עקרוניים, אבל למעשה מתחת לשכבת הקרח הקפואה כביכול, במעמקים זורמים מים חמים, גועשים וסוערים. לכן צריך לקרוא את השירים כמה פעמים ולנסות להבין מה באמת נאמר בהם מאחורי העמדת הפנים הראשונה. בשיר, אחרי הכל אלו רק מילים, שממנו נלקחה כותרת הרצאתי, נכתב במפורש. ומילים לא יכולות לדבר, הן מסווה, הן כיסוי, במקום לדבר כותבים אותן. וכך בשיר עד הסוף, שהוקדש למשורר דוד אבידן, נאמרת במפורש מתוך הזדהות עמו, מהי הכמיהה המפעמת בלב המשורר, בלי לחשוף שנגמר, בלי להתבייש. שיר כגון השקט, מסתיר מאחוריו פחד גדול, צער רב, חשש מאובדן האפשרות לדבר ולשיר, אבל כתוב כשיר מנחם, מעודד, מפיח תקווה. ואני מצטטת, השקט יבוא אליי, יחבק את פחדיי בנועם, ורוחות הצער ייפסקו. השקט ישרור אצלי, וצרידות מיתריי תיעלם. קולי יגלם שירתי, השקט יבוא במיטבו, השקט אליי יבוא. החזרה על הבקשה לשקט היא כאין השבעה, כאין מנטרה, תחינה למה שאינו קיים, אבל מייחלים לו. זוהי צעקה בלומה,
כפי שהגדיר פעם יצחק אורפז התבטאויות זועקות אלה, שיר של שתיקה זועקת. המילה שקט חוזרת הרבה בשירי יאיר בן חיים, והיא אחת מאותן מילות המפתח המפנות את תשומת הלב למשמעויות של שירתו, כדבריה של אורה אסאל באותו סעיף שאני לא מדברת עליו, סקירת הביקורת. כמיהה גדולה לאהבה, להכרה, להערכה, באה לידי ביטוי בשיר עגה, עין גימל ה', שגם הוא מעמיד פנים כשיר מרוחק, סיכומי, עקרוני ומופשט. למעשה זוהי זעקה של מי שחש את עצמו נרדף ומוקה, נאלץ לברוח לעיר מקלט מטאפורית ולהיאחז בקרנות המזבח כדי שלא יוצא להורג על ידי ההמון. אני מצטטת. יש לי מין ביטוי האוחז בקרנות נפשי האהודה. הוא נחשב למיצג קבל עם ועדה. ישנם ידברו אותו, ישנם ישנאו אותו, ישנם יחבקו אותו, ישנם יסכלו אותו, ויש שיוהבו אותו. שיר זה עגה, ורבים כמותו מעידים גם על החריזה המקורית המאפיינת את שיריו, האהודה, עם ועדה, ובקודמו השקט במיטבו יבוא. זאת חריזה שהיא לא תמיד רצופה, היא מופיעה במהלכו של השיר, בחלק מהשורות שלו, ותמיד כהפתעה. השיר בחוץ קופה לו השקט, מתוך המדור הרביעי קצת אהבה של הספר דורש שירה, הוא דוגמה לשיר אישי וחושפני שמופעלת בו הסוואה כבדה ומורגשת הזהירות שלא לומר יותר מדי. השיר הוא הצהרת אהבה לריבת התות שמתענגים עליה, אבל מאחוריה מסתתרת אהבה לאישה שהכינה אותה. ריבת התות מייצגת את הביתיות, את המתיקות וגם את החיים הטובים. החיים הם תותים, כן? אנחנו יודעים שיש שיר של חנן בן ארי והשיר האירוטי של יונה וולך תותים. אבל גם הצהרה מטונימית ומוסווית זו היא חשיפה גדולה מדי, ולכן מיד אחריה בא בית של הסתייגות, תיאור מרומז של קשיים בזוגיות ושורת הסתייגות החותמת את השיר. בחוץ קופה לו השקט, ואני מתענג על ריבת התות שהכנת, אוחז במשותי התשוקה וחותר לשמש ליבך. לא אחת נתקלנו ברעש, דילגנו מעל אבן השפה ברחובות חיינו. המילים נותרו בגדר השפיות, נזהרנו מאש האהבה. השיר הזה בחוץ קופה לו השקט יכול לייצג שירים רבים נוספים במידת החשיפה הרבה שלהם בצד ההסתייגות המיידית ממנה. השיר מעיד על הזהירות הרבה שנוקט המשורר מגילוי השיר של רגשות שהוא מחביא אותם מאחורי מסכות. הוא מעיד על ההכרח להביע במפורש את האישי והפרטי בצד החשש הגדול לעשות כן. השיר מעיד גם על השימוש הווירטואוזי במטאפורות שמבטאות מוחש ומופשט בעת ובעונה אחת, כגון דילגנו מעל אבן השפה ברחובות חיינו. תיאור מוחשי של הליכה על הסף, על הקצה ברחובות העיר, שהם גם רחובות חיינו, ותיאור מופשט, מטאפורי, של ריב מילולי בין בני זוג, אבן השפה. ויש עוד, אבל זה צריך לקצר. אם חשיפת הרגשות נתונה תחת הסוואה כבדה, הסוואת הכמיהה האירוטית חזקה עוד יותר. כך למשל בשיר האירוטי ספונטניות, שבו הפנייה לדמות נשית יכולה להיות מכוונת לשירה, אבל לא פחות ואולי בעיקר לאישה. הבית הפותח מתוך שלושה. כשאת באה אליי ללא הכנה מוקדמת, ואין הפרזה בהתפרצות שלך, את מאוששת מחשבות, נותנת כוח, מבלי שידעת, זה נגמר בטוב. זה נגמר בטוב. ההסוואה באה לידי ביטוי במילה זה,
החוזרת פעמיים בסיום הבית הראשון ושני הבתים האחרים. והמילים החוזרות משורש בו, ידע, גמר, מעידות על התשוקה האירוטית ההדדית בין הגבר לאישה. זה נגמר בטוב, זה עושה לי טוב, זה עושה לך טוב. בחוץ, בשיר בחוץ קופה לו השקט שכבר הוזכר קודם, יש דוגמאות למטאפורות מקוריות שרווחות בכל השירים, כגון, כבר קראתי את זה, אוחז במשותי התשוקה וחותר לשמש ליבך. אלה ניסוחים שמחברים יחד קצוות שונים ומנוגדים, שיוצרים צירופים שיש בהם גם חתירה המבטאת התגברות על מכשולים וגם אירוטיקה, חתירה במשות שהיא יותר ממרומזת. ועוד בולטת בשיר מערכת הניגודים המאפיינת את כל השירים, קור וכיפאון לעומת שמש ואש, החוץ והרחובות לעומת הבית שבו אוכלים ריבת תות, השקט לעומת הרעש. צירופים מטאפורים נוספים מקשרים בין רחוק לקרוב ומבטאים את הבלתי ניתן לביטוי השיר, כגון בשיר נבעה בעין, ששמו מעיד על הכאב וההשפלה שמתגלים למרות הרצון להסתיר. דימויים כגון הר הביש, חשפן של כאב, חבלי זוועתי. והסעיף השני שאני אדבר עליו קצר, קראתי לו הלא השירי. המשורר נתון כאמור לשני רצונות מנוגדים, הרצון להיחשף כדי לבטא את האמת הפנימית שלו והפחד מן החשיפה. השירים מבטלים מצב פרדוקסלי זה ומשתמשים באמצעים שונים כדי לחשוף ולא להיחשף, לחשוף ולהסוות בעת ובעונה אחת. על הפחד מחשיפה בצד אי היכולת שלא להיחשף ולבטא את העצמי מעיד השימוש התחוף בלא השירי. ההדגשה בשירים על ריבוי מילות השלילה מעידה שמן הבחינה הרציונלית ההגיונית דוחים את מה שנאמר, שוללים אותו, אבל מן הבחינה הרגשית, הנפשית, הפנימית דווקא מדגישים אותו. יש שירים שבנויים כולם על לא, כגון השיר הפותח שגם נתן את שמו וגם שמענו, אני דורש שירה, דורש לא מבקש. דורש וזועק, אני אומר שירה, אומר לא מדבר. וכן בשיר, שיר אחד לכבודכם, לא תדעו לעולם שהוא חלק ממני, הוא לא יפקיר בכם דאגה יתרה, הוא לא יסגיר אותי בשגגה. או בשיר, לא נמדד בזמן, לא יחשה, לא נסתר לעולם. זה שיר שנקרא, הסתכלתי בקומקום, ואני לא אדבר על היסודות ההומור שקיימים בשירים יחד עם הרבה משחקי לשון שלקוחים מאוצרותיה של הלשון העברית לדורותיה, בשילוב עם פסוקי שיר משירי משוררים. והסיום, מקבילה ללא השירי היא המילה הו, במיוחד בשיר החשוב בשם זה. שיר שהוא קטלוג ביוגרפי, מרומז ומרוכז. שיר המבטא את התחנות בחייו של האני השער. תמצית מיוסרת של ההרגשות שחווה, כאב, בושה, התקוות שהתבדו, חלום שנגוז, גילויי השנאה והרשע שהיו מנת חלקו, אני מצטטת, כוח הרשע עלי אדמות, השנאה שעושה שמות, בגידת הגוף, הגוף שאת ימי קוצב, כישלונות בחיי היומיום, הבגידה במשרה בחירה, החשש מפני אובדן כוח היצירה חותם מסע קטלוגי זה, השירה שגנחה בחירה. המילה הו חושפת טפח ומכסה טפחיים אם לא יותר. למילה זו שתי משמעויות הפוכות, שלילית וחיובית, אבל בשיר היא משמשת בעיקר במשמעותה השלילית כשיר קינה, קינה על החיים שהוחמצו. הרבה הו בימים, זהו משפט המשמש כפזמון חוזר בשיר, וכן מהו להו הכל נהיה דומה לפעמים. זה משחק מילים על הביטוי הערבי מן הון להון שפירושו מכאן לכאן, מפה לשם.
המילה הו פותחת את כל השורות בחמשת בתי השיר המרובעים ומכתיבה את הטון שבו יש לקרוא את השיר. שיר קינה, שיר קינה קטלוגי. וגם החריזה העקבית של א', ב', ג', ד', המחברת יחד כל שתי שורות, מוסיפה לטון זה של קינה. אבל זה אינו שיר ייאוש. זה אינו שיר של חשבון נפש קודר בלבד, המסכם את האכזבות והכישלונות בחיים. בחמשת צמדי שורות הפזמון, בין בית לבית, מחליפה המילה או את המילה הו. ומרמזת על נקודה, על אפשרות אחרת, רמז לתקווה ולשינוי. לא ברור במפורש מהו ניגוד זה, מהי אותה תקווה, מהו אותו שינוי, חדש כזה חמים, האו השונה, או הקסמים, או מיוחד כזה, שבזכותו כל ההו נעלמים. זהו מעין סוף פתוח שכל אחד יכול לפרש אותו כרצונו ולהביא את עצמו אליו. תודה רבה. תודה לפרופסור נורי גוברין, מרתק.